ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, אבל יש כאלו שעבורם נטיית עצים אינה חג, אלא נישול מאדמתם. ביום שבת התכנסו בתוך אוהל שהגן מפני הגשם, מעל 50 אישה ואיש, שבאו לביקור הזדהות בכפר הבדואי אל הרקיב שבנגב. תושבי הכפר, שנהרס על ידי השלטונות מעל 30 פעמים, הביאו חשש כי הקרן הקיימת לישראל תאיץ את נטיית העצים במהלך ט"ו בשבט, עצים שניטעים כאמצעי לגזילת אדמות התושבים. ט"ו בשבט בשמיני לפברואר, אנחנו חוששים מאוד שיהיה פה יום שחור. הקק"ל הוא לא ישאיר לנו מה לאכול, יער את כל השטחים שלנו שאנחנו חיים בזה, עקר את העצים שלנו, הרס את הבתים שלנו. עזיז, תושב הכפר, תיאר את החיים באל הרקיב לפני תקופת ההריסות. הכפר היה מונה 573 נפשות. רבותיי, לא היה לנו מובטל אחד בכל הכפר. למשל, אני והמשפחה שלי היינו מוכרים ביצים שבועית בין 600 ל-700 שקל. הייתה לנו 4,500 עצי זית, שב-2009 ממוצע כל עץ נתן 2 ליטר שמן זית. אם היינו יהודים, היינו נותנים לנו צלשים שאנחנו מפריחים את הנגב. לאחרונה אושרה בממשלה תוכנית פראוור, אשר תביא לנישול עשרות אלפי בדואים מאדמתם. אם התוכנית תעבור ואם היא תיושם, אני אומרת לכם, לא יהודים ולא ערבים יוכלו לחיות בנגב. אין מצב כזה. זאת אומרת, התוכנית הזאת חרחי ריב ומדון. מה שהתכנון של פראוור בסופו של דבר הוא לנקות את הנגב מהבדואים, ואז באותו יום שהחליטו להרוס מעל 20 כפרים בדואים ולהעביר מעל 40 אלף אנשים, החליטו לעשות את זה, רק נשאר לבצע. באותו יום הוחלט להקים כ-11 יישובים יהודים במקום היישובים שהולכים למחוק אותם. ביום ראשון הפגינו יהודים וערבים מול בית קק"ל בירושלים בדרישה להפסיק את ייעור הנגב. כל שקל הקק"ל זה שקל הנישול! כל שקל הקק"ל זה שקל הנישול! יש לקרן הקיימת שיקול דעת, ומה שהיא עושה היא לא עושה לפי פקודות הממשלה, אלא בתיאום גדול עם הממשלה, והיא יכולה גם להפסיק. וזאת המטרה שלנו, שהיא תעצור לגמרי את כל פעולות הייעור בנגב, שבעזרתן היא משתמשת, בעזרתן היא מנשלת את הבדואים, ויכולה לאפשר לממשלה לטעון שהיא לא אחראית לשום דבר. הקק"ל עקרו מעל 10,000 עצים בלערקים. עקרו עצי זית, עקרו עצי חרובים, הם עקרו עצי תהינים, הם עקרו עצים שאפשר לאכול מהם, עצים של מאות שנים ולעשרות שנים, בגלל שהם עצים ערבים, בגלל שהם העצים שלנו. כנראה שט"ו בשבט הוא חג לאילנות של היהודים. עצומה בינלאומית המתנגדת לנישול הבדואים אדמותיהם פתוחה לחתימות באתר Care2. כל מה שנשאר זה לחתום ולהפיץ.